כל השיעורים ששמעתם ממני, אחים יקרים, אתם והרבה אנשים שומעים את ההרצאות שלי בגלל שיש לי קול מרגיע. שומעים את ההרצאות שלי בגלל שהתוכן מרגיע אותם. הם לא באמת באים לעשות שינוי. ולכן הם אומרים לי, הרב, אני שמעתי את ההרצאות שלך. חלק אומרים לי, שינית לי את החיים. מי שמקשיב לתוכן, שינית לי את החיים, נבראתי, היום מתקשר אליי בן אדם. כל הכבוד לו. יהודי צדיק, במקרה גם עניתי לו לטלפון, זה היה נס בכלל שעניתי לטלפון, בכלל לא לטלפונים. כן, הרב, התקשרתי להגיד לך תודה רבה. לא, מישהו שהייתי חייב בשביל הבית מדרש, לא בשבילי. אז באתי לענות, בסוף זה היה מישהו אחר. באתי להגיד לך תודה רבה. לא, תודה רבה. הייתי בחרדות, נבראתי מהם. נבראתי מהם. אתם יודעים מה זה נבראתי מהם? נבראתי מהחרדות. מה זה אומר? זה אומר שהוא שמע את התוכן, הוא לקח את זה איתו פנימה, והוא שינה את עצמו. הוא שינה את עצמו. ויש אנשים ששומעים אותי, ואני מבקש מכם, אל תהיו מהצד הזה. תהיו מהצד הלוקח ועובד. כלומר, שהם באים, שומעים אותי, אומרים לי הרב, שבוע עברו לי החרדות, שבוע לעבור לדיכאון, יצאתי קצת מזה, אחרי שבוע הכל חזר. למה? הוא בא לקבל ממני אנרגיות. וזה בסדר. הוא בא לקבל אנרגיות טובות, הוא בא לקבל חיוכים, הוא בא לקבל אור, הוא בא לקבל שמחה, הוא בא לקבל זה. אבל אם לא אתה תילחם, אני לא אעשה את זה בשבילך. אם אתה לא תוציא את הלוחם שיש לך בפנים, את הפייטר, הפייטר הגדול הזה שיש לך בפנים, ובכל אחד יש נשמה טורבו, טורבו של נשמה. אתם מוכנים להילחם על זה? או שאתה רוצה שהרב יגאל לבוא ייתן לך הרצאה ויודד אותך לעשות את זה, ואז אתה תלך הביתה ואחרי יומיים זה יירגע לך. תשתנה! תהפוך להיות אדם חיובי. אין תלונות! אין תלונות! אני הכי מכרים, לפני 30 שנה סיפרתי לכם את זה. עברתי תאונת דרכים. התפרקה לי הברך. והייתי פעם, כמה פעמים, מה זה ניתוחים עברתי בברך? בכתף השתבח שם הולדת. שניהם התפרקו לי. כאבים שאני לא מאחל לאף בן אדם בעולם. אני הולך והברך בורחת לי מהמקום. אני לא יודע אם אתם יודעים מה זה פריקת ברך. הברך שעומדת במקום שלה, יוצאת לי. בשעת הליכה יוצאת לי. זה כאב נורא, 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 נורא. בהתחלה הייתי עומד, מתקפל. יואו! עכשיו תקשיבו לי. אני עומד, חווה כאב, הגוף שלי מתמלא באיזה אנדרנלין כזה של כאב, מה שהגוף מייצר בשעת כאב, ובהתחלה הייתי אומר, יואו! את המילים האלה. אתם יודעים כמה שנים לא שמעתי את עצמי אומר, יואו? כמה שנים לא שמעתי את עצמי אומר, איי! אין איי! אין איי! כואב, כואב. מחזיק את הרגל חזק, יעבור. נושם נשימות עמוקות, כי זה כואב. אני לא מסכן, אחי. אבל כל פעם שהייתי... עכשיו הברך שלי רוקדת לי. כשאני מחזיק אותה היא רוקדת. אני לא מתבחן על זה. אני לא מתבחן על זה, בכלל. פעם הייתי מתבחן על זה. הייתי אומר, איי, איי, כואב לי, כואב לי, כואב לי, כואב לי, כואב לי. עכשיו כולם מפנקים אותך, כואב, שב, שב, שב. לא הייתי רב, אני אדם רגיל. שב, ואשתי אומרת, טוב, אתה תעשה ספונג'ה היום, אתה תעשה ספונג'ה היום. הייתי עושה פעם ספונג'ה בבית, השתבח שמו לה. רופא בא אליי, אומר לי, אתה יודע שהברך שלך גמורה. מה, באמת? אני ממליץ לך להחליף לי ברך מינרוסטה. יש לי ברך מינרוסטה. מחליף לך. אמרתי, יו, באמת, תראה מה זה, אני צריך ברך מינרוסטה. נו. זה בברך מינרוסטה, הנה הברך מחזיקה מעמד, השתבח שמו לעד, אפילו אני בעוד מדי פעם שחק כדורגל, אומנם מתפרק אחרי 3 דקות, אבל עדיין רץ לכדורגל, השתבח שמו לעד. מה קורה לי? אתם יודעים מה קורה לי כשהייתי אומר איי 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 איי? מה שהיה קורה לי זה דבר מאוד פשוט. הייתי מרגיש, מתחיל להרגיש מסכן. וואי, כואב לי. תראה מה זה, כמה שנים, 30 שנה הברך כואבת לי. הנה, תסתכל את הרב מולי, ברוך השם לא כואבת לו הברך. תראה את הרב זה לא כואבת לו הברך. תראה את הרב זה לא כואבת לו הברך. יו, רק אני מסכן, אחים יקרים שלי. זה מה שאנחנו עושים הרבה פעמים בחיים שלנו. זה מה שאת עושה הרבה פעמים בחיים שלך. את פשוט אוהבת להתמסכן. זה בסדר גמור. זה בסדר גמור. אני לא אומר לכם מה לעשות. אני באמת באמת גם מבין אתכם. אבל אוי ואבוי אם אני אגיד לכם שאני מבין אתכם וישאיר את זה ככה. כי אתם תישארו ככה כל הזמן. מסכנה.